צילום חשוב, זה הולך לאבא שלה. ערב טוב, קהל קדוש ונכבד. ערב טוב למשפחות החתן והכלה, לעדים, לחתן ולכלה. זה הזמן לחייך, מי שלא יודע. אז תרביצו חיוכים שופעים ככה מכל הלב. קהל נכבד, התפקיד שלנו זה לא להיות סטטיים. כל הפלאפונים לחוצים ככה. מצוין. התפקיד שלנו זה לעלות אמן בזמן הברכות. אז בואו ככה שנשמע אתכם מכווננים, נגיד איזה מזל טוב. מזל טוב! מזל טוב! אתם פה. בחרתם להתחתן בערב ג' מה חשוון. מה חשוון? חודש המבול. מקווה שיגיע שם בקרוב, לא היום, אחרי זה. ומי ייתן שהמים שמלווים את עם ישראל לכל אורך הדורות ילוו גם אתכם בבניית הבית. בית מלא מים, מים זה שפע, מים זה זרימה, מים זה חיבור, המים זה העתיד, המים זה בעצם הכל. ומים זה תורה, תורה מחיה, תורה מביאה לנו מים. ומים, מם, יוד, מם, זה 90, 90 זה צדקה, וצדקה לעולם תעמוד. וג' מה חשוון זה התאריך של המים. אז מי ייתן שהמים ילוו אתכם כמו שאתם ככה כל הזמן בחיוכים מעתה ועד עולם. נוכל להתחיל בחופה? ברשות? אין דבר. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן, קח ביד ימין, ככה תן נגימה טובה לעצמך, ככה בכיף, גלו גלו. מצוין. קודם כל לי. אמא של הכלה. שלום עליכם. טוב, בסדר? תנו לי בטיח לשתות, קצת עם האינומה, תעשה לי את האינומה קצת. גלו גלו גם ככה בכיף. ונחזיר אליו. שימי הטבעות. תן לחתן להוציא את הטבעת שיענות אוטוטו. שלה, הוא יענות לה. כבוד החתן, הטבעת הזאת קנית מכיסך? בוודאי.
מצוין. שווה פרוטה? שווה פרוטה. שווה פרוטה? שווה פרוטה. אתה בא. של הסייד שלי. תפנה בבקשה. לבד זה דווקא. תפנה אליה. תשיתי אצבע ימין ככה. תערב את הטבעת עד לאצבע. עד לאצבע. ותאמר אחריי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. צלמי ככה בכיף. אנחנו מצלמים, אל תדאג. לא, אבל סיבה? אני חייב לצלם. אתה לא חבל, זה מסתיר. לא רואים את זה. קיבלתי פקודה. מה? לא, יש לו תפקיד חשוב. הכתובה. חייב להיות. בחמישי בשבת, 15 באוקטובר 2015, אור ליום שישי, 3 ימים לחודש חשוון, שנת 5776 לבריאת העולם, שנת ה-68 למניין עצמאות ישראל, שאנו מונים פה בעיר יפו, תיבנה ותיכונן במדינת ישראל. שחר בן יוסף ויהודית לבית שם טוב, אמר לה להדה כלתה, אלכסנדרה בת שמואל ואלינה לבית לוין, הביא לי לאמתו כדת משה וישראל. ואני בעזר האל וברצון השם אכבד ואוקיר ואזון ואפרנס ואחסה אותך כדרך בני ישראל המכבדים ומוקירים וזנים ומפרנסים ומכלכלים את נשותיהן כראוי, ואתן לך מוהר 200 זוז הראויים לך ומזונותייך ובגדייך וסיפוק צרכייך, ולחיות עמך חיי משפחה כדרך כל הארץ. והסכימה הגברת אלכסנדרה בת שמואל בחורה זו, ותהי לו לאישה, וזאת הנדוניה שהכניסה לו בין כסף ובין בזהב, בין בתכשיטים, בבגדים ובכלי הדירה. הכל קיבל עליו החתן המהולל שחר בן יוסף חתן זה, במאה זקוקים כסף צרוף, והסכים חתן זה, והוסיף משלו עוד סך 100 זקוקים כסף צרוף, אחרים כנגדן, סך הכל 200 זקוקים כסף צרוף. ועוד הכניסה לו סך מסוים, והוסיף החתן כנגדן שליש העולה לסך מסוים. סך הכל כתובה זו, נדוניה זו ותוספת זו, עולים לסך כמוסכם ביניהם. לבד כל בגדיה ותכשיטיה וחפציה השייכים לה. וכך אמר החתן המהולל שחר בן יוסף, אחריות שטר כתובה זו, נדוניה זו ותוספת זו, אני מקבל על עצמי ועל ראשי. קיבל עליו החתן המהולל שחר בן יוסף כחומר כל שטרי כתובות ותוספות שנוהגות בבנות ישראל העשויות כדרך חכמים, שלא כאסמכתה ולא כתופסי השטרות, כביטול וכולי, פסול וכולי. וקיבלנו קניין מהחתן המהולל שחר בן יוסף חתן זה למערת אלכסנדרה בת שמואל בחורה זו, על כל מה שכתוב ומפורש למעלה בכלי שכשר לקנות בו. והכל נאמן ושריר וקיים. נאום אסף בן מרדכי עד ונאום יניב בן חיים עד. גם אני שחר בן יוסף החתן מודה על כל הנ"ל, ובאתי על החתום היום הנ"ל. עד כאן. תחזיקו את הכתובה ככה לצילום. יופי. חתן, תחזיר רגע. תחזיק את הכתובה בידך הימנית בקצה הימני שלה למעלה. תחזיק את הצד השני. מצוין. תפנה לקרלתך, אשתך, תגיד לה. הרי קחי לך כתובתך. מסודר, קחי את הכתובה. מצוין. תני את הכתובה לאמא. אמא לה, כתובה שייכת לאישה. נכון? מצוין. אלכסנדרה. בערב בסוף המסיבה הנחמדה, תחזירי את הכתובה לאלכסנדרה. אלכסנדרה ושחר הלכו הביתה, ימצאו מגירה שמזמן לא פתחו, יפתחו, ישימו את הכתובה בפנים, יסגרו, ינעלו, ילכו לים, זורקים את המפתח, ובעזרת השם לא נראה את הכתובה יותר לעולם. דיל, סגרנו? אמן ואמן. בינתיים אני אעזור לך עם הכתובה. תודה. עכשיו הטלית. פרוס את הטלית. אוהד הטלית.
לפני שאתה שם אותה, תאמר אחריי. ברוך אתה אדוני, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו, שהחיינו קיימנו, וקיימנו והגיענו והגיענו לזמן הזה. לזמן הזה. אמן. לא ראיתי מספיק תפוחה שלך. התקדשתם באישה, בטבעת ובבגד חדש, הכל טוב. תמשיך בחופה. ברשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא בראייה גפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמותיו נתרו והתקנו ממנו בניין יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל להכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים אהובים אשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה גילה רינה תצא וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם, ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה, ומצליח. חתן, קח לגימה טובה ביד ימין. גלגלו. תן לאשתך ותן לה לשתות, תרים לה את העינומה, נשום סוף סוף עצמונית. תעשי עד הסוף, תראו אותה. שלום אלכסנדרה. אהלן, אהלן. לא לגעת. טוב. יפה. בסדר. כמו בכל אירוע משמח, אנחנו מצווים לתת רגע של מחשבה לקדוש ברוך הוא, אבינו שבשמיים. ירושלים עיר הקודש תיבנה ותיכונן לעד. בית המקדש ייבנה וייכונן מחר בבוקר. מחר בבוקר. אפשר גם ביום ראשון, אבל עדיף מחר. מי ייתן? גם בתקופה הזו, שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לכל עם ישראל, לכל חיילי וחיילות צה"ל, כל כוחות הביטחון, שוטרי משטרת ישראל וכל אדם בארץ ישראל,
שהארץ הזו חפצה ויקרה לליבו. כמו שאתם עכשיו מעלים את הקדוש ברוך הוא בירושלים, הראש שמחתכם, כך הקדוש ברוך הוא ייתן לכם מהודו, מהשפע שלו ומשמו. גם מהשפע, גם מהשם וגם מהכוח שלו. ייתן לכם אהבה, בריאות, אור, אמונה, הצלחה, כל מה שאתם רוצים, ילדים מקיר לקיר ורעש כל היום בבית. סגרנו דין? יפה. איך? בשביל מה סבתא? לסבתא יש דיל בחיים. את יודעת, יש דיל. יש עד אחרי צהריים ומאחרי צהריים. סבתא במשרה מלאה, מה לעשות? לא להתרגש, אני שם את זה למטה? חכה. שחר. תאמר אחריי. אם אשכחך ירושלים, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. על ראש שמחתי. מזל טוב, מזל טוב.